מארחת לישיבת עטרת ירושלים דהיום. עטרת ירושלים דהיום, הישיבה בראשותו של הרב שלמה אבינר. והישיבת עטרת ירושלים, שנקרא בעבר עטרת כהנים למי שמכיר, כל הסיבה לשינוי שם בין עטרת ירושלים לעטרת כהנים זה עניין טכני. כדי שתהיה עמותה נפרדת עטרת כהנים ותהיה ישיבה נפרדת עטרת ירושלים, לענייני ניהול כספים, הפרידו בין השמות, בסדר? אז היום ישיבת עטרת ירושלים כאן מעלינו. אני רק חולק עליך כי זה לא מדויק היסטורית. אוקיי. היה מחלוקת, זה הגיע לבית משפט, לבית דין. אוקיי, בסדר. אני רוצה שיעיין במקורות. בסדר, אז למדנו משהו. בכל מקרה, בואו נלך רגע להיסטוריה אחורה. כאשר הצפיפות ברובע היהודי הולכת וגדלה, ואנחנו מדברים על המציאות של המאה ה-19, שיהודים יותר ויותר יכולים להגיע לארץ ישראל. אז כולנו מכירים את משכנות שאננים, מכירים את בתי מחסה שנבנים כפתרון ליהודים, אבל כל זה לא מספיק, ואז יהודים מתחילים להתגורר ברובע המוסלמי. להתגורר ברובע המוסלמי זה המון חצרות והמון בתים כאן שנקנים על ידי יהודים, וזה נושא לסיום בפני עצמו, ברובע המוסלמי, להכיר את כל המקומות שיש כאן. אחת הישיבות שמוקמות, וברובע המוסלמי מוקמות כמה ישיבות, אנחנו נפגוש רק שלוש ישיבות כאן ברובע המוסלמי, אבל יש עוד יותר מכך. אחת הישיבות הייתה ישיבת תורת חיים. ישיבת תורת חיים הוקמה בשנת 1887 על ידי רבי יצחק וינוגרד, ביחד עם אח שלו הרב יוסף אליהו וינוגרד, וביחד עם הגיס שלהם הרב זרח אפשטיין, שהוא רואה בהקמת הישיבה תחנה בביאת המשיח. וזה רואים איזה תחנה בביאת המשיח. הישיבה בהתחלה לא הייתה כאן, אלא הייתה נמצאת ברובע היהודי באיזשהו בית. בשלב מסוים הישיבה עוברת לכאן, ברגע שמתחילים לצבור כסף ומתחילים ליצור את האפשרות לבנות את זה כאן. הם שולחים, כדי להקים את הישיבה, שולחים שליח, שדר בשם הרב פנחס וינוגרד, שהוא לא קרוב משפחה של הרב יצחק וינוגרד, אבל כולם שלא קראו להם וינוגרד, אבל זה לא קרוב משפחה, ושולחים שליח לאסוף כספים. כאשר הוא חוזר, הוא משיג סיוע. אחד הדברים המעניינים, שהוא משיג סיוע גם מהצאר הרוסי. לא כך ברור למה, אבל עובדתית הוא מצליח להשיג סיוע כזה, והסיוע הזה גורם לכך שכאשר הוא מקיים את הישיבה כאן, הבניין, אז הקונסול הרוסי כאן בארץ דואג שהכנסייה הארמנית-לטינית שיש כאן באזור לא תשמיע תמש בפעמונים בשעת הלימוד, כדי לא להפריע לתלמידים כאן ללמוד. וזה ככה דבר מאוד מיוחד שיש כאן בישיבה. עכשיו, הישיבה בהתחלה כשהיא מוקמת, אז עוד מילה אחת על העניין הכלכלי, עושים כאן למטה חנות לממכר ירקות בקומה השנייה, ושתלמידי הישיבה שותפים במחירות על מנת לקלקל את הישיבה הזאת. וזה ככה לגבי הישיבה. עכשיו, בכלל הלימוד בישיבה, אז זה הופך את הישיבה למצוינים. כלומר, בשונה מישיבות ירושלים עד אז, שכל מי שרצה ללמוד יתקבל, תלוי עניין של הכסף, התמיכות, מה שדיברנו קודם, כאן ממש יש סלקציה. זאת אומרת, לא כל אחד מתקבל, בוחנים, בודקים, מי מתאים, מי יכול להגיע לכאן ומי יכול להתקבל למקום הזה. וראש הישיבה, אמרתי בהתחלה, שימש הרב יצחק וינוגרד. כאשר הרב יצחק וינוגרד, זה לא ראש ישיבה כמו שהיום אנחנו מכירים. היום ראש ישיבה שאנחנו מכירים, הוא נותן שיעורים כל הזמן, נמצא ונותן הרבה מאוד שיעורים. הרב יצחק וינוגרד נותן שיעור בתחילת הזמן, וזהו, כל שעה, ואחר כך הוא משמש כאיזה מין דוגמה, כאיזה אות מופת לתלמידים. אבל מי שכן היה מעורב עם התלמידים יותר והיה ממש ככה ניסה לכוון אותם, היה רב יוסף אליהו וינוגרד, האח שלו. הוא ממש ניסה לכוון אותם, וגם חלוקה של הלימוד בין עיון לבין בקיאות, וניסה ככה שיהיה לימוד יותר מתאים לכל אחד ואחד מהלומדים כאן. בסופו של דבר הישיבה מנסה לגייס תלמידים והולך לטוב, יש גיוס הרבה מאוד תלמידים שמגיעים לכאן. ככה שמות של תלמידים שאנחנו מכירים, אז שם אחד מפורסם זה רב צבי יהודה שלמד כאן, עוד שם הזכרנו אותו קודם, רב עזרא עטיה, שהראש ישיבת פורת יוסף למד כאן כמה חודשים, אבל לא כך הסתדר, בסדר, לא יודע למה, אבל כמה חודשים ועזב כאן את המקום. אז זה ככה לגבי הישיבה. בשלב מסוים כשהרב יצחק וינוגרד נפטר, אז הישיבה עוברת לאחיו הרב יוסף אליהו, וכשגם הוא נפטר הישיבה עוברת לרב זרח אפשטיין, שהוא יהיה ראש הישיבה. עכשיו, בגדול אמרנו, למדו מכל העדות, הזכרנו את הרב עזרא עטיה שהם הספרדים, אבל סך הכל ישיבה אשכנזית ברובה. בשלב מסוים, בשנת 1927, אז יש כאן מחאה בישיבה. כלומר, בתוך הישיבה מתחיל איזה מאבק בין התלמידים לבין ההנהלה. והמאבק הוא על החלוקה של הכספים. התלמידים טוענים, אתם דואגים בעיקר למשפחת ההנהלה, נקרא לזה ככה, ולא לתלמידים. נוצר איזשהו מאבק שנפטר רק בשנת תרפ"ה, כלומר רק בשנת 1935, כאשר מוצאים איזשהו ניהול משותף. צדיק ה'. צודקים, נכון, צדיק ה', 35, נכון, תרפ"ה צדיק ה', רק בדקתי כשאתם מקשיבים, סתם. בכל מקרה,
הם בתרפי סטדיקי, הם המאבק נסגר בעקבות אירוע של בית משפט בדבר הזה, וברגע שמחליטים על ההחלטה הזאת, אז הם באמת מנהל ביניים שפותר כאן את העניין. הישיבה כאן במקום סובלת מהמאורעות השונים שמתרחשים בעיר העתיקה. החל ממאורעות תרפי 1920, כאשר הישיבה נשרפת, נהרגים שישה אנשים במאורעות והישיבה נשרפת והם נכנסים פנימה שניים ומחלצים את ספרי התורה בישיבה, בתף רשת א' הישיבה נפגעת וגם כן במאורעות תרפ"ט, אבל עיקר הפגיעה מתרחשת במרד הערבי הגדול, תף רשת צדיק ו' ותף רשת צדיק ט', 1936-1939. יש כאן פגיעה מאוד קשה שבסופו של דבר מאלצת את הישיבה לעזוב את המקום כאן, כמעט כמו כל החצרות ברובע המוסלמי שבעקבות המרד הערבי הגדול נעזבות אחת אחרי השנייה. בשנת 1931 כבר ממנים שומר ערבי לישיבה שישמור על הציוד. 31. כבר ב-31 ממנים שומר שישמור על הישיבה, שיש שומר על הישיבה גם כשעמדו כאן, ואחר כך שומר על הציוד. בסדר? ב-31, לא 41, ממנים אותו כשומר על הציוד. מיד אחרי מלחמת ששת הימים, חיים הרצוג, מי שלימים, אז הוא עובר כאן, ואז הערבי פונה אליו, ערבי שומר הישיבה, ואומר לו בוא תראה משהו, הוא מכניס אותו פנימה לישיבה, מראה לו שהוא פשוט בנה קיר שכיסה את ארון הקודש, ומאחוריו הסתיר את כל הציוד של הישיבה, דבר שגרם לכך שכל הציוד של הישיבה השתמר, והישיבה עצמה השתמרה, הוא שמר עליה. אז הוא אמר לו, תגיד לי מה פתאום עשית הדבר הזה? אז הוא אומר, יותר משאני שמרתי על הישיבה, הישיבה שמרה עליי. באמת מיד אחר כך מוקם כאן בית כנסת של איגוד לוחמי ירושלים, נכון? מקימים כאן בית כנסת שקיים כאן עד היום, פעיל כאן עד היום, איגוד לוחמי ירושלים, ולאחר מכן מוקמת כאן ישיבת עטרת כהנים שיושבת כאן עד היום למעלה. אם היינו למעלה אז אפשר לראות חלק מהריהוט העתיק, חלק מהספרים שנשתמרו כאן, אבל אנחנו לא יכולים לעלות כי זה לא להפריע את עמדי הישיבה. למעלה היום נמצאת הישיבה, למטה גרים כאן המשפחה של אותו ערבי, גרה כאן עד היום במקום הזה. בסדר, אז זה ישיבת תורת חיים. שאלות? בואו, אז אנחנו חוזרים עטרת כהנים, עטרת כהנים, עטרת כהנים, סליחה, עטרת כהנים שהקראתם עטרת ירושלים, בסדר? אנחנו נלך עכשיו לכיוון ישיבת שובובנים, זה אומר שאנחנו חוזרים חזרה ואז עולים ברחוב מעלה חלדי, השיעור רחוב חברון, בסדר? לא כמו שאמרתי קודם. איפה נפגשים? ניפגש בצומת של רחוב הכותנה ורחוב מעלה חלדיה.